טוב, ערב טוב, אנחנו שוב בשיעור על פרשת השבוע, והפעם זה פרשת לך לך. לך לך יש לנו, לפני שאנחנו נעבור לפרשה קצת על רגל אחת, לך לך יש רמז, לך זה למד וחף, ולך זה למד וחף, זה ביחד מאה, וזה רומז על מה שמסופר בסוף הפרשה, שהלידת יצחק שנולד לאברהם אבינו כשהיה בן 100 שנה. אבל נתחיל להתחלה, ואולי נגיע לסוף באיזשהו שלב, אבל בתחילת הפרשה, הקדוש ברוך הוא מספר, מדבר עם אברהם אבינו ואומר לו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך על הארץ אשר אראך. וכאן נשאלת שאלה מאוד קשה. מה עם ההיסטוריה של... באיזה גיל זה היה? סליחה, באיזה גיל זה היה? בגיל 75 של אברהם אבינו. וכאן נשאלת שאלה. מה עם ה-75 שנה הראשונות של אברהם אבינו? איפה הם מסופרים בכל הסיפור? איפה הם נמצאים בתנך? איפה הם נמצאים בפרשה? בפרשה הקודמת גם לא מוזכר ההיסטוריה של אברהם אבינו. רק שהוא נולד וזהו. ואז נשאל את השאלה, מה קרה שהתורה מעלימה את השנים האלה של אברהם אבינו? ואם נחשוב שלא היה מה לספר, מה שנקרא, אז ודאי שכשדאי שהיה, כי אנחנו יודעים את הסיפור שאברהם אבינו נזרק לכבשן האש, זה היה כשאברהם אבינו היה בן 52 או 48, יש כל מיני גרסאות. הסיפור שהוא שבר את הפסלים של אבא שלו היה כשהיה בן 13. יש מספיק סיפורים שהיו ב-75 שנה הנעלמות האלה. למה באמת התורה מתחילה את הסיפור של אברהם אבינו דווקא מזה שלך לך? כי זה בעצם המסר בשבילנו, כי אנחנו כבר למדנו שהתורה מדברת בשבילנו לא כסיפור היסטורי. מה המסר בשבילנו? המסר בשבילנו זה בעצם עבודת השם שלנו, כי זה העיקר התפקיד של אברהם אבינו, זה לא ההרגשות האישיות שלנו. זה לך לך, תלך, אתה תלך לך, תצא מעצמך, אבל תלך לעצמך, תצא מעצמך. תלך לתוך התוך-תוכך, כי זה האמיתי שבך, העצמך האמיתי שלך, הרצון האמיתי שלך, זה כן לעבוד את השם, להתבטל כולך לקדוש ברוך הוא. אז התורה אומרת לך, לך לך מארצך, מהרצונות שלך, ארצך מלשון רצון, ממולדתך, מהתכונות שנולדת איתם, ומבית אביך, מההרגלים שהתרגלת בילדות שלך. כל זה תצא מכל זה. ומה תלך? אל הארץ אשר אראך. תלך לעשות את הרצון שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. המחשבה הראשונה שלנו זה לא בגלל שאני רגיל, למשל אדם. יש אדם שיכול להיוולד לתולעת ספרים. הוא מסכן נולד בכפר חב"ד או במאה שערים, והספרייה היחידה שהייתה לו זה ספרייה של תורנית. אז הוא קורא הרבה ספרים תורניים. אבל אם הוא היה נולד בצפון תל אביב, אז אני יכול להיות שהוא היה לומד את רם אופר או הארי פוטר, אני יודע, היה קורא איזה ספר אחר. תולעת ספרים הזו שהוא קורא ולומד תורה, זה לא למען השם, זה למען הטבע שלו. אז התורה אומרת, לך לך מארצך, תצא מהרגילים האלה, ותלך תעבוד על עצמך, כל מה שאתה עושה, אתה עושה אותם למען הקדוש ברוך הוא, לא למענך. זה בעצם הדרישה של הקדוש ברוך הוא, וזה המסר על רגל אחת של הפרשה. לך לך מארצך, תצא מהרצונות שלך. אל הארץ אשר אראך. לכן, ה-75 שנה לפני זה, אברהם אבינו היה עבר הרבה דברים. אבל חלק מהם, זה חלק מדברים שהם היו בתכונות שלו, באישיות שלו. ולכן, זה לא מוזכר. התורה רוצה להגיד, מה זה אברהם אבינו, מה זה היהודי? מה זה היהודי? היהודי זה שהוא מכניס את הקדוש ברוך הוא, זה המוליך דרך שלו, זה המדריך שלו, וזה מה שקובע לו כן לעשות, לא לעשות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? לפעמים זה קשה, לפעמים זה קל. יש דרכים לזה, התורה בהמשך הפרשיות תסביר לנו איך נסתדר עם כל הבעיות של הדרך, מאיפה נדע שזה רצון הקדוש ברוך הוא הנכון. מהו הרצון הקדוש ברוך הוא האמיתי? אבל היות שאנחנו מוגבלים בזמן, אז המסר השבועי שלנו להשבוע יהיה, נכניס לחיים שלנו, נחפש את מה הקדוש ברוך הוא רוצה, נצא מהרצונות שלנו ונתעלה על עצמנו לחפש מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כשנדע מה שהקדוש ברוך הוא עושה מאיתנו, אז אין שאלה שהקדוש ברוך הוא יקיים את הברית
שאנחנו קוראים בסוף הפרשה, את הברית שבין הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שזה הברית הנאמנות, שתמיד ישמור עלינו ויברך אותנו, ויתן לנו כל טוב בכל השנה, ובוודאי בשבוע הזה, שנזכה לגאולה מיד.